מה אמרנו שאתה עושה בחיים? אני רופא. תגיד, התמונה ששלחת לי, אתה נראה לגמרי כמו מישהו אחר, אני לא הייתי מזהה אותך בחיים. אל תעלה, אתה יודע שלא היית בסדר. וואי, דיברנו מלא, נהיה מאוחר. תשמע, אני לא יודע מה הסיפור שלך, אבל לא באמת, סתכל על עצמך. בן אדם צריך לחיות. אתה בטוח שאתה רוצה אותנו במכונית שלך? היי. היי. סלח לי רגע. אתה אולי בודד, אתה עצוב, אתה אוהב מוזיקה של זקנים, ויש לך צחוק מוזר. רגע, מה בדיוק מוזר בצחוק שלי? דוקטור, אל תעביר נושא. מותר לי לנשק אותך.